היה אז בוקר היום השני למלחמה בירושלים. האופק החביר במזרח. היינו בעיצומו של הקרב על גבעת התחמושת. לחמנו שם מזה 3 שעות. התנהל קרב עקשני, קטלני. הירדנים נלחמו בעקשנות. זה היה יעד מבוצר וצורה בלתי רגילה. בשלב מסוים של הלחימה נשארו לידי 4 חיילים בלבד. עלינו לשם בכוח של 2 פלוגות. לא ידעתי איכן האחרים, כיוון שהקשר עם דודיק המפיין ניתק עוד בתחילת הקרב. באותו רגע חשבתי שכולם נהרגו. ב-2:30 נכנסנו דרך הטרשים בשדה האש והמוקשים של גבעת התחמושת מול בונקרים מבוצרים ומרגמות 120 וכמה בחורים על גבעת התחמושת עמוד השחר עוד לא קם חצי פלוגה שכבה בדם אכלנו כבר היינו שם בגבעת התחמושת בין הגדרות והמוקשים השארנו רק את החושים ורצו עבודי חושים אל גבעת התחמושת באותו רגע נזרק רימון מבחוץ בנס לא נפגענו חששתי שהירדנים יזרקו רימונים נוספים מישהו היה צריך לעלות למעלה או להשגיח לא היה לי זמן לשאול מי מתנדב שלחתי את איתן איתן לא הסס לרגע עלה למעלה והתחיל להפעיל את המקלעון לפעמים היה עובר אותי והייתי צריך לצעוק לו שישאר בקו שלי ככה עברנו איזה 30 מטר איתן היה מחפה מלמעלה ואנחנו תיארנו את הבונקרים בפנים עד שנפגע בראשו ונפל פנימה ירדו אל התעלות אל הגוחים והמסילות ואל המוות בחילות של גבעת התחמושת ואיש שענה לא שאל מי שהלך ראשון נפל צריך היה הרבה מזל על גבעת התחמושת שנפל נסחב אחור שלא יפריע לעבור עד שנפל הבא בתור על גבעת התחמושת אולי היינו אריות אך מי שעוד רצה לחיות אסור היה לא להיות על גבעת התחמושת החלטנו לנסות לפוצץ את הבונקר שלהם בבזוקה הבזוקה עשתה כמה שריטות לבטון החלטנו לנסות בחומר נפץ חיכיתי מעליהם עד שחזר הבחור עם חומר הנפץ הוא היה זורק לי חבילות חבילות ואני הייתי מניח את החבילות אחת אחת בפתח הבונקר שלהם להם הייתה שיטה קודם זרקו רימון, אחר כך ירו צרור, אחר כך נחו אז בין צרור לרימון הייתי ניגש לפתח הבונקר שלהם ושם שם את חומר הנפץ הפעלתי את חומר הנפץ והתרחקתי כמה שיכולתי היו לי 4 מטר לתמרן כי גם מאחורה היו ליגיונרים אני לא יודע למה קיבלתי צלש בסך הכל רציתי להגיע הביתה בשלום ב7:20 אל בית הספר לשוטרים אספו את כל הנשארים מגבעת התחמושת השן עלה מן הגבעה השמש בא מזרח גבעה חזרנו אל העיר שבעה מגבעת התחמושת חזרנו אל העיר שבעה השן עלה מן הגבעה
השמש בא מזרח גבה על גבעת התחמושת על בונקרים מבוצרים ועל אחינו הגברים שנשארו שם בני 20 על גבעת התחמושת